עוד יום שיבוש פה בארץ על ידי קומץ של אנרכיסטים, של השמאל הקיצוני, ואני יודע שיש הרבה אנשים שכבר נמאס להם. כל פעם תירוץ חדש נגד הממשלה, הפעם נגד עילת הסבירות, וכו' וכו' וכו'. אז בואו נהיה אמיתיים, ולפני שאנחנו כועסים צריכים להבין שיש פה תהליך. תהליך אלוקי שנקרא תהליך של בירור. בירור בין הכוחות של הקודש, כוחות האור, בין כוחות של עם ישראל האמיתי, לבין כוחות הטומאה, כוחות החושך, שזה נקרא הערב רב. קודם כל, אני רוצה להסביר שלא כל מי שמגדיר את עצמו כשמאלני, אפילו לפעמים כשמאל רדיקלי, הוא תמיד ערב רב. יש בתוכם גם הרבה אחינו שהחמיצו. כוונה, יהודים טובים עם נשמה יהודית שנפלו כקורבנות בתעמולה של הערב רב, של הפרופגנדה של הערב רב, של השמאל הקיצוני האנטי-יהודי. לצערנו יש גם את זה, מה שנקרא תינוקות שנשבו. בעזרת השם אנחנו מתפללים שיבוא הזמן שהם יבינו, יפנימו ויחזרו בתשובה לאומית. אבל לפני זה, בוא נגדיר מי זה הערב רב לפי חז"ל, לפי מה שרבותינו לימדו. ועכשיו אני קורא לכם משהו פה, שזה לימוד שלמדנו דרך הרב אברהם יצחק הכהן קוק. אז הרב קוק הוא מגדיר ככה. מי זה הערב רב? הוא אומר ככה, הסוגיה דה הערב רב, שהם אינם חוששים לטובת ישראל, ונוטים לאומות העולם יותר מלישראל. אם רואים את ישראל בתוכם, לא עוזרים להם, ואפילו יש להם כוח להצילם, אינם רוצים להצילם. זה דבר אחד. זאת אומרת, מצד אחד, כשיש מלחמה, מצד אחד עם ישראל, מצד שני אויבי ישראל, הם תומכים באויב. תמיד הם יבואו ויהיו בעד האויב, לצערנו. סימן שני לערב רב. ומתרחקים מהתורה ולא עוזרים ללומדיה, שמזלזלים בתלמידי חכמים, ובוודאי כך הוא המידה של כל אלה ששונאים את האומה בכלל, את האומה, עם אומת ישראל הוא מתכוון, וכופרים בסגולותיה, שמבזים את התורה ולומדי החכמים ביסוד דרכם הרעה. זאת אומרת, הסימן השני זה מלחמה ושנאה נגד התורה ונגד לומדיה, נגד הרבנים, נגד העולם החרדי, נגד העולם הדתי, נגד העולם המסורת, זהו זה. אז כל מי שיש לו את שתי הסימנים האלו בו זמנית, תומך באויב של עם ישראל, ומצד שני גם מזלזל בתורה ובלומדיה, אז כנראה זה הוא מכוחות הערב רב, או תינוק שנשבע תחת הפרופגנדה שלו. ויש תהליך בירור, ששנים רבות חז"ל דיברו עליו לפני המון המון שנים, שלקראת ביאת המשיח צריך להיות בירור בתוך עם ישראל, מי זה עם ישראל האמיתי ומי זה כוחות הערב רב. וזה מה שקורה היום. אלא היום הם מראים את הפרצוף האמיתי שלהם עד הסוף, עד הסוף, בלי שום בושה, וטוב שבכך, וטוב שבכך. אז אם כן, אנחנו, המחנה הקדוש, המחנה הלאומי, המחנה, מה שנקרא הימין. בואו נהיה אמיתיים, מה זה מחנה האמוני? המחנה הלאומי, המחנה האמוני, זה אנחנו, שמכבדים את עם ישראל ורוצים את טובת עם ישראל. אנחנו שאוהבים את עם ישראל כעם ישראל, שמה זה אמור להיות עם ישראל, כן? שמכבדים את התורה ואת המסורת היהודית, ואת היהדות, את היהדות של סבא. ואת הרבנים, אנחנו שמכבדים את מדינת ישראל כמדינה יהודית, ואנחנו רוצים פה שיהיה מדינה יהודית. כי כל המלחמה של הערב רב זה לא רק נגד הרפורמה, זה לא רק נגד הממשלה, זה לא רק נגד בנימין נתניהו או נגד איתמר בן גביר, זה לא נגד עילת הסבירות וכל תירוץ אחר, זה נגד ישראל כמדינה יהודית. זה נגד עם ישראל כעם יהודי. זה כל העניין, זה כל העניין, ואנחנו צריכים להבין. אז אנחנו המחנה, המחנה הימין, המחנה הלאומי, המחנה האמוני, כולל את כולנו, כולל מסורתיים, כולל חילונים אפילו, נקראים כאילו כחילונים, אבל שמכבדים את התורה, שמכבדים את היהדות, כולל
כמובן את התתאים הלאומיים, כולל את העולם החרדי, כולנו ביחד, בכל הקבוצות שלנו, אנחנו צריכים להיות ברורים במסר, מי זה אנחנו, להיות גאים במי שאנחנו, ולהגיד את הדברים בלי בושה. אנחנו פה בעד עם ישראל, בעד תורת ישראל, בעד ארץ ישראל השלמה, כן כן, כולל גם יהודה ושומרון, ואנחנו פה בעד ישראל כמדינה יהודית, בלי שום בושה, בלי שום פחד. בעזרת השם, ככה, איך אומרים, יבוא, אנחנו נפתח את הדלת לביאת המשיח צדקנו, לגאולה השלמה. כן, כן, אנחנו, המחנה המשיחי, כמו שהם יודעים להגיד. כן, אנחנו צריכים להגיד את זה בגאווה, שאנחנו כן תומכים בתורה, תומכים בחוקותיה, תומכים בהשם, ומשיחו בעזרת השם, בלי שום בושה. ובעזרת השם, ככה יהיה הבירור. בין כוחות האור, עם ישראל האמיתי, לבין כוחות הטומאה והחושך. כן, באנו חושך לגרש. דרך אגב, הם מעצמם, הערב רב, הם יפרדו מעם ישראל מעצמם. רואים את זה? הם כבר מדברים על ההפרדה בינינו לבינם. שיהיה. אבל אנחנו צריכים להיות ברורים במסר. אנחנו בעד ישראל כמדינה ציונית ויהודית לכל עניין ועניין. בלי שום בושה, בלי שום פחד. עם ישראל חי.